אדוני לאבות אפיהם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם, ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לאוכל לבדי את אתכם, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם, והנכם היום, כוכבי השמיים, לרוב, אדוני אלוהי אבותיכם, יוסף עליכם, כפים אלף פעמים, וברך אתכם כאשר עבר נחתם. אמן. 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 יש מרבה מבורך, למה על מאה על מאה? ברח, מסתבך. אמן. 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 מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, סימן טוב, ומזל טוב, ומזל טוב, וסימן טוב, סימן טוב, ומזל טוב, וסימן טוב, ואלינו, אלינו, אלינו, לכל ישראל, אלינו, אלינו, לכל ישראל, איך תכון עם אח שלך יעקב שטן, איך? חי וקיים, דוד מלך ישראל, חי וקיים. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב. ואלינו, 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 לכל ישראל, ישראל, דוד מלך ישראל, חי וקיים, דוד מלך ישראל, חי וקיים. זה פרצוף מכוער נהיה לכם בזמן האחרון, מה קרה? תראה איזה חתיך. עכשיו אני מעלה את זה לפייסבוק, תוך שנייה.